המון שנים עשיתי להיכנס להיריון, המון המון שנים. טיפולים, אבל מה זה ההיריון וכל המסביב לא ידעתי. היו סביבי הרבה חברות, משפחה, אחים, אחיות, שילדו, וכל היה רק כושר וכיף. ותינוק הביתה ואירוע ושמחה וססון. כשהם נולדו לא ראיתי אותם. לא רציתי לראות, פחדתי. אני זוכרת אז את שירה נורא נורא בוכה, כי היא עשתה מאמצים אדירים להיות בהיריון, והייתה מאושרת שהיא הצליחה להיכנס להיריון עם התאומות האלה, וההיריון הזה הסתיים מאוד מאוד מוקדם, למעשה בתחילת החודש השישי להיריון, מה שאנחנו קוראים בשפה רפואית גבול החיות, כלומר שאחוז מאוד גבוה של תאומים בשבוע 24 לא שורדים. בהתחלה זה היה נראה חסר סיכוי, אלם, שוק. ואז שמו אותם באינקובטור והם השמיעו איזשהו קול, אז אחת האחיות שבאה לקחת אותם באינקובטור אמרה לי, בואי תגיעי, תכניסי את היד, תסתכלי. לא הייתי מסוגלת. זה לא היה דומה לשום דבר, זה לא היה נראה ילד, זה לא היה נראה... אתם היו עטופות כזה בניילון ומחוברות למכשירים, לא הבנתי מה זה. פרופסור סירוטה, שנכנסתי לכאן בפעם הראשונה, מבועלת, בוכה, היסטרית, לא יודעת כלום, היא חיבקה אותי ואמרה לי, יש לך שתי בנות והן יהיו בסדר ותהיו אופטימית. משהו שלא אמרו לי כשהם נולדו. פתאום הכל התהפך, פתאום יש כבר למה לכבוד ולהיות אופטימי יותר. וכל יום שהיא ראתה אותי, חיבוק. והייתה מעודדת ומרגיעה בגובה העיניים. ורופאים מקסימים, אחד-אחד כאן. עוד החלטתי גם מי הכי מקסים. פשוט נדירים, באמת. לא הייתה אף פעם סיטואציה שלא ידעתי מה קורה, אם זה החיידק שבאנו לכאן, אם זה הדימום המוחי, אם זה הדוקטוס, הניתוח שהן עברו. כל אחד נתן לי את המידע בסבלנות. יש אחיות שבאמת מיוחדות, נדירות, שלא רק ליוו אותנו מקצועית, ליוו אותנו גם אישית. כל כך רוצה שהם יהיו בחדר. אני באה בבוקר, אני רואה אחיות שמדהימות, אני אומרת יופי יום, יהיה לי יום טוב. הכל הם ליוו אותי, מאלף עד תף, ברגיעה, בסבלנות, עם חיוך. היה רגע שהיה צריך לקחת לבדיקות, ושירה התחילה לבכות והיה לה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה לראות שדוקרים את הבנות שלך. זה פשוט רגע שכל כך הבנתי אותה והלב שלי יצא אליה. לאורך כל הדרך המון דברים, המון רגעים קשים שהם היו מונשמות, שהיה צריך תרופות לתת ולא היה פשוט. אבל אני זוכרת אז אומרת לשירה, תהי חיובית, תהי חזקה, שדרי אליהם חוזק, הם צריכות את התמיכה שלך. והיא עשתה את זה, והם כמובן שיתפו פעולה, והיום לאחר 5 חודשים הם עומדות להשתחרר במשקל טוב, והכי הכי חשוב שהן מושלמות. שניידר זה מקום שהציל את החיים של הבנות שלי. הוא נתן חיים לבנות שלי, כמובן בעזרתו של הקדוש ברוך הוא, אבל הם סייעו לנו בעזרת הטכנולוגיה להשאיר את שתי הנסיכות האלה בחיים, מהממות, בריאות, שלמות. וכן, אני מוקירה ומודה להם על הכל. ואיך אני מתארת את הפגייה כמקום שמייצר חיים, בית חרושת לחיים, ומי שיוצא מפה במצב טוב, אנחנו זוכים ב-120 שנה ועוד כמה חודשים, כי הם נולדו פגים לפני הזמן. כלומר שהתשואה להשקעה היא הכי טובה שיכולה להיות.